כשאתה שואל מה זה נשמה, אתה מצפה לצאת עם תשובה שלא יעלה יותר שאלות. זאת אומרת, עכשיו הבנתי מה זה נשמה וזהו, נכון? הבנתי מה זה נשמה. לא, רגע, שנייה, שמישהו שואל שאלה, אמרתי את זה ככה פעמים, שמישהו שואל שאלה, הוא בעצם מצפה לקבל תשובה. נכון. מה זאת אומרת לקבל תשובה? זה הטעות שלנו. שלא תהיה לו יותר שאלה. אבל אני מנסה להסביר לך. שלא משנה איזה תשובה אני אתן לך, תמיד תהיה לך עוד שאלה. נכון, יש עוד שאלה. כמו היה מישהו שאמר לי, הוא אמר לי, אם אלוהים ייתן לי את זה ואת זה, אני יותר מבקש שום דבר. אמרתי לו, בדקו ברקורד, כל פעם שנתנו לך, ביקשת, לכן לא נותנים יותר. זהו. מה אני בא לומר? אני בא לומר, אני רוצה להביא אותך למקום שאתה לא תחפש תשובות מוחלטות. שמצד אחד לא תהיה לך שום שאלה, ואז לא תחפש תשובות מוחלטות. ואני אוסיף את זה. מהצד שאתה רוצה למצוא תשובה מוחלטת, אתה תצליח לספק את הרצון הזה עם זה שתבין שאין שאלה. כאילו, מהצד של המוחלטות אין שאלה. כשאתה אומר, אני רוצה תשובה מוחלטת לשאלה יש או אין אלוהים. אני רוצה תשובה מוחלטת לשאלה מה משמעות השולחן. רוצה תשובה מוחלטת. אתה רוצה תשובה מוחלטת? לך למקום של המוחלטות, שזה אומר, ביום יום כל דבר תבדוק האם זה מוחלט, האם זה לא מוחלט. זה יביא אותך למקום שתהיה כולך במוחלט, ואז תבין שאין שאלה, כי זה לא מוחלט, אז למה אני שואל בכלל? כי שאלה מתבססת על אפשרי. כי במוחלט שום דבר לא מוחלט, אז אי אפשר לשאול. עכשיו, ואחרי שתבין את זה, אז תוכל לשאול שאלות, אבל זה כבר לא שאלות מוחלטות, אתה כבר לא בקטע של אני חייב למצוא לזה תשובה מוחלטת. כאילו, זה לא יעניין אותך. כאילו, יש תשובה, אין תשובה. כאילו, תשובה חלקית, תשובה מלאה. אתה יודע מה מתכוון? עכשיו שאלה, אבל... שאלה מתבססת על אפשרי, זה אומר שהיא גם שאלה מתבססת על מחויב. לא, לא, כדי לשאול שאלה, אתה צריך להניח משהו. ובאופן מוחלט אתה לא יכול להניח שום דבר, למה אתה מניח הנחות? אם אתה נצמד רק למקום מוחלט, אתה לא יכול להניח שום דבר. אתה מבין? מה אתה מבין? כשאני שואל שאלה, אני רואה שאני מחפש זה אמת מוגדרת, זה תשובה מוחלטת. נכון. מהצד שאני נפרדות, אני לא אמצא את התשובה המוחלטת. אבל אתה לא בטוח. נכון. כי רק משמעות חלקית, ורק תשובות חלקיות תהיה לי. נכון. אז ברגע... ורק טוב יחסי, ורק רע יחסי. ברגע שאני אגיע לזה, שברגע שאני אבין שזה רק תשובה חלקית, אז זו יהיה שאלה בעצם. לא. לא אמרתי זה. לא אמרתי זה. אמרתי משהו אחר. אמרתי כזה דבר. אני מנסה להסביר לך את החוקיות של העולם. אני רוצה להסביר לך שכשיש לך רצון, אל תצפה לכך שהוא יתמלא בשלמות, ורגע, רגע, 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 ומהצד שאתה רוצה ומצפה שהוא יתמלא בשלמות, תבין שהפתרון הוא להבין שאין צורך ברצון. תעצור. אני מסביר אותו. נגיד בן אדם, הוא אומר, אני רוצה למצוא משהו שאני אוכל להזדהות איתו ולרצות אותו ולהתראה, אז אני אומר לך, שני דברים, מצד אחד תבין שאין, ואל תצפה, מצד שני, שאתה אומר, אני לא מסוגל לא לצפות, אני חייב וזה, אני אומר לך, אז תבין שאין בכלל בעיה. תבין? זה לא מעניין עכשיו. את השלב הראשון, אם אני מוסיף את פני השאלה שאני אומר, אני רוצה לשאול אותה, שאלה שתענה לתשובה חלקית. אז נתתי לך תשובה חלקית. תשובה חלקית לא נתתי. למה נתתי לך? אבל זה כבר לא משנה, אתה מבין? נתתי לך תשובה חלקית. תשובה חלקית נתתי לך, אמרתי לך מה זה נשמה, אוויר. חלקית. אבל מה זה משנה? אבל מה זה משנה? אבל מה זה משנה? אבל שנינו יודעים שכשאתה שואל את השאלה הזאת, אתה באמת חושב שיש שאלה. אחרת למה אתה שואל? מה אכפת לך בכלל? כמו שאני מבורר מילה, שולחן, אני יודע מילה שולחן. תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. יש בעולם מיליונים של ספרים שיסבירו לך מה זה נשמה. בסדר? אבל אין ספרים שהסבירו לך למה לא אכפת לך מה זה נשמה. תבין, האתאיסטים יעשו ספרים למה אין נשמה, והמאמינים יעשו ספרים למה יש נשמה, ואלה יעשו ספרים למה יש גלגולים, ואלה יעשו ספרים למה אין גלגולים, וכולם מתעסקים. אבל יש מקום שלא אכפת לך אם יש נשמה. תבין, זה אין ספרים. אז אני מנסה להסביר לך את המקום הזה. כאילו, אתה מחפש שהוא תיאוריות, אתה מראה את הרוצה, אתה רוצה תיאוריות על נשמה, בגוגל תכתוב נשמה, יש לך מלא תיאוריות. אתה רוצה, אני מביא לך משהו אחר. אנחנו יכולים להביא מלא תיאוריות על נשמה. אז כל דבר תוכיח לי שזה ככה, ומי אמר שזה ככה, ואיך זה ככה, ולמה זה ככה, וסיפורים. אני רוצה להוציא אותך מזה. שאם תשב עם מישהו ותדבר איתו על נשמה, זה יהיה מתוך מקום של סתם. מתוך מקום של כמו שבא לי לאכול ביסלי, אני מדבר איתו על נשמה. אתה יודעים, כאילו זה לא באמת אכפת לך. אבל לא, יש, לא, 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 לא,
נושא כאילו, כמו שרשמת ביחידת הספר שלך. הנה, עכשיו אני עושה את זה. נגיד לך למה, אני בן אדם, המחשבות שלו לא מסודרות. אני... מה, איזה שאלה זאת למה אני לא עושה הקדמה? אז עכשיו אני עושה את זה. ביחידת הספר רשמת שכל מה שאתה אומר זה הקדמות ולבושים. וקראת את זה? ולקבל כוס. וקראת את זה? אז הנה, עשיתי הקדמה. אבל מה שאתה אומר עכשיו, אתה רואה לדעות כאילו עוד משהו, שכאילו אין תשובות סופיות, ולכן אין דם לתת תשובות, כאילו יהיה לך עוד שאלה. הוא שואל למה לא עשיתי הקדמה. אבל אתה שומע את זה פעם, פעם ראשונה שאתה שומע את זה היום. את הדבר הזה? אני אישית שדבר עשר אולי אני חושב. אני חושב שאני בא לדבר הכי פשוט. אבל זה לא נקרא, זה לא נתפס לי. למה אתה לא כאילו זה? מה שאני אומר... אבל אני כן. אבל אני כן. זה משהו, מה זה יעיל? כאילו, עוד הפעם, אולי לחכה ממני, גדול ממני, אבל זה משהו מאוד יעיל, אני חושב. אבל הוא אומר את זה כל פעם. אני תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו, אני רוצה להסביר לך משהו. היום שנפגשנו, עשינו כמה וידאוים, נכון? אבל הווידאוים הקודמים הם היו ההקדמה לוידאו הזה. עכשיו אם אתה תקשיב לווידאוים הקודמים, אתה תראה שגם בווידאוים הקודמים אמרתי את זה. אתה לא הבנת. פירוש האדו. מה אתה מצפה שאני אגיד? מה אתה רוצה שאני אגיד? הוא זרק אותך שם החוצה. אם אתה אמיתי, אמיתי, כאילו... דבר, דבר. אני לא יודע, תשמע, אני בנם פשוט, כשאני עושה משהו, אני רוצה שהוא יהיה הכי פשוט בעולם, הכי פחות בזבוז אנרגיה. אני חושב שכמו שעשית את ההקדמה, אני תרושם. כל שאלה שתשאל אותי, פרקטית, פרקטית, אני מבין מבנה, אני מבין נוסחאות, מבין דברים שאני יכול כאילו לקרמת. אז נכון, מה הבעיה להגיד סתם דוגמה הזאת, להגיד משפט? כל תשובה שלא תשאל אותי, אני יכול להתחיל כאילו תשובה, אבל יש לך עוד שאלה. אז לכן, אני לא עוסק בתשובות, אני עוסק בזה שלא יהיה לך שאלות. ועכשיו, בוא תבין למה לא צריכה להיות לך שאלה. עכשיו תראו מה הכי יפה. כי אם יהיה לך שאלה... תבין למה קיבלת את התשובה, בכך שלום. זה דבר יפה. אבל זה משהו מזמן. אבל תראה משהו יפה. הוא רק עכשיו שמע שאמרתי את זה. אני שמעתי את זה. הנה, אמרתי את זה כל כך הרבה פעמים. עכשיו, בשיחה הזאת, אני לא שואל, בשיחה הזאת לא אמרת את זה, אבל הבאת... אתה רוצה, לא, אנחנו נעשה אחרת. כל פעם, לפני שאני אומר משפט, כאילו, לפני כל משפט אני אגיד את זה. בוא נעשה עוד דבר, אני אגיד רק את זה. אין איזה פתרון, אנחנו גם צריכים לדבר, נכון? אם אני כל הזמן אגיד... אני אשתמש בזה עם אנשים, אני אשקר. מה? אני זה, זה אחלה אימו. צריך להבין... דבר. זה ששני, אבל לא עשו. אני רוצה איתו. קטן לא בקשר לזה. כשאתה אומר את זה, זה נשמע יפה וזה, וזה גם מהניסיון שלי לפחות, אני כן מצאתי את זה נכון, אבל חייבים לבדוק את זה. זה לא מספק. לפחות ככה אני רואה את זה. חייבים לבדוק את זה. האם באמת זה ככה? אם זה לא ככה, זה לא שלך. אתה חייב לבדוק את זה, ואז זה שלך. מה הבעיה שלו במחרות? הבעיה שלו. קודם כל אין לו בעיה, גם הוא מושלם. הנה, כולם מושלם. אפילו אתה, אפילו אתה. ברור שאני משלם. כן. אם השולחן משלם, אתה לא תלכון. עכשיו, אבל מה הבעיה שלו? מהצד של הנפרדות שלנו, מה הבעיה שלו? שהוא תמיד אומר, טוב, הבנתי, אין שאלה, אין תשובה, אין תשובה, אין שאלה. רגע, שנייה, שנייה. עכשיו, כשהוא אומר אין תשובה, הוא די מתכוון לזה. כשהוא אומר, הבנתי שאין שאלה, הוא בקושי מבין מה הוא אומר. כשאתה אומר אין תשובה, אתה אומר, כן, כבר הבנתי, לא מוצא תשובה. כשאתה אומר, אין שאלה, איך אין שאלה? יש שאלה. אבל מה אני אמרתי לך אלף פעמים? אל תגיד דבר שאתה לא מתכוון אליו, שאתה לא בטוח בו. לכן, אל תגיד, הבנתי שאין שאלה. כי לא הבנת את זה עדיין. הבנת חלקית שאין תשובה. אבל אל תגיד, להגיד בפה, בפה, אל תגיד, הבנתי שאין שאלה, כי לא הבנת את זה. בוא נעבוד על זה כאילו, על... הנה לך, מסביר לך. שאלה, לא באמת. רגע, אתה רוצה שנעבוד על זה? כן. רגע, תעצור. כן, בוא נכנס בזה. תעצור, תנשום. הופ. עכשיו תקשיב. אתה רוצה להגיע למקום שאין בו שאלה? אתה רוצה? נגיד, אולי. יפה. עכשיו, למד, לא לא, לא, הוא למד לא להגיד דברים שהוא לא בטוח. נכון, כל רץ, אבל לפחות שאתה. עכשיו תסתכל. עכשיו תסתכל. עכשיו, אתה רוצה להגיע למקום שלך. בוא נגיד. בוא נדיח שאתה רוצה להגיע למקום שאין שאלה. מה שאתה צריך לעשות, זה לא להגיד דברים שאתה לא בטוח בהם. זה הכל.
זה הכל. לפי מה שאתה אומר, לא לעשות רגע כלום, לא להוציא מילה מהפה. שום דבר לא בטוח. אתה בטוח. יפה, אין שאלה, זהו. אבל אנחנו לא מבינים את זה בתפיסה באמת, קשה לנו עם זה. אני אומר לך שאם הוא... איך חוקרים את זה? אבל איך חוקרים את זה? אם הוא, כבן אדם, לא יגיד דברים שהוא לא מתכוון אליהם, זה לא ישאיר לו שום שאלה. בסוף לא תהיה שום שאלה. אתה יודע מה? אז יש לי עוד קושי על הקטע הזה. אנחנו לא מבינים מה נכון, מה לא נכון לפעמים בשאלות שלנו. קודם כל, שמה שאתה מבין, אל תגיד מה. כאילו, מה שאתה כבר מבין, אל תגיד. לדוגמה, אל תגיד דברים שאתה לא מתכוון אליהם. זה פודקאסט קשה. אל תגיד דבר שלא מתכוון אליו. מסתבר שזה מאוד קשה. מכונות של 30, אני במקרה שלי 33 שנים, אתה בטוח שזה קשה? אולי זה קל ואתה לא יודע. אולי, גם נכון. אז למה אתה אומר שזה קשה? כי הוא אמר נשמה לי. אז למה אתה אומר שזה קשה? אולי זה קל. איך הוא ישאל? איך הוא ישאל? אני אומר שכרגע זה קשה לי. אני חושב שכרגע זה קשה לי אולי. בסדר. זה כבר אתם השאלה. איך שואלתם שאלה נכונה? אי אפשר לשאול שאלה נכונה. איך אי אפשר? אין אפשרות. אין שום שאלה נכונה. אז למה אני רוצה תמיד לשאול? אני באמת? אתה פעם שואל עוד שאלה. אני מסביר לך. אבל לא זו שאלה אמיתית. אני שואל. אתה רוצה לדעת. אתה רוצה לדעת. אני שואל שאלה רבות. לא, לא, לא. אני רוצה להבין מאיפה כאילו לפצח את זה, לפרק את זה. למה זה? למה אני שואל שאלה שאני בוודאות... זה שמנסה להבין למה שנפרדות. למה אני שואל שאלה שבוא נגיד שאני יכול לחתוך... אתה רוצה לדעת למה זה קורה? כי זה לא מסתדר לך. אתה רוצה לדעת למה אתה ממשיך לשאול עוד שאלות למרות שאתה מבין הכל? למה אני לא יכול לשתוק? אתה רוצה לדעת התשובה לזה? גם לזה אין תשובה מוחלטת. אותה סיבה. אני אומר לך את האמת, אני אומר לך את האמת. גם לשאלה הזאת אין תשובה מוחלטת. כל תשובה שאני אתן לך, תשאל ולמה זה ככה? בזמן יוסף. איפה הוא עוד שאלה? אני חושב. גם לשאלה הזאת אין תשובה מוחלטת. אז איך אמורים לתפוס את ההחלטה הזאת שאתה אומר? לא אמורים, לא אמורים. ראית את זה פשוט. שמה? אמרת איך אמורים? לא אמורים. למה הצלחתי לקבל בחסית את העניין שאין תשובה? כאילו, כל תשובה יהיה עוד תשובה, עוד תשובה. למה אני צריך לשאול? כי אתה מבין שיש תשובה. להעביר את זה לצד השני גם... קודם כל, כי אתה לא בטוח, כי לא בדקת עד הסוף. אם היית בודק את כל האפשרויות, לא היית שואל יותר, היית אומר, אני יודע שאין. אבל לא בדקת עד הסוף, זאת אומרת, אולי יש... איך אנחנו יכולים לבדוק? על ידי ששואלים עוד שאלות. אז בסוף אתה מגיע למצב שאתה לא יודע, אבל אתה לא יודע שום דבר. אבל זה חשוב שם. באמת, לא בטעויות. אני אומר לך, סליחה, אני אומר פרקטית, פרקטיקה בבוקר. אל תגיד דברים שאתה לא בטוח בהם. זה כל הסיפור. לפי מה שאתה אומר, אסור לי להגיד כלום. אתה בטוח שזה מה שאמרתי עכשיו? אולי אמרתי שאתה יכול להגיד חלקית. אתה מוציא את דברי מהקשירה. אני לא מבין מה לא להגיד, תסביר לי. אני עכשיו כמה בוקר אומר בוקר טוב, זה נכון או לא נכון? אתה מתכוון לזה שזה בוקר טוב? אם כן, תגיד את זה. לא. אז אל תגיד את זה. בציפייה שיהיה בוקר טוב. אז תגיד, אני מצפה שיהיה לנו בוקר טוב. בסדר? זה קשה? לא, מה זה? מה? נגדים על אוטומט, מה זאת אומרת? אבל לפעמים, קצת, אתה יכול להגיד קצת יותר להיות אתה ממוקד. אולי עכשיו נעשים, עכשיו שמתי לב לזה רק. יפה. צריך לשים לזה קצת לב, כן. שים לב לזה. אני אתן לכם דוגמה. נגיד שיש אירוע שקרה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו שניכם אכלת לפני שבאתם, נכון? כן. ונגיד שהוא היה אומר לך, אני רעב. דוגמה נניח. נגיד שהוא אומר לך, אני רעב. אחרי שאכלתם. עכשיו, אתה פתאום יכול לזרוק לו משפט. למה אתה רעב? אבל אכלנו המון. אכלנו מלא, נגיד. עכשיו, זה נגיד משפט לא נכון. למה הוא לא נכון? כי אכלנו, זה נכון, שניכם אכלתם, אבל המון, איך אתה יודע שזה המון? אולי מבחינתו זה לא המון. תבין, יש, תבודד, אכלנו זה באמת קרה, אבל להגיד אכלנו המון, מה זה המון? המון זה יחסי. לחשוב ככה זה קשה. זה... גם אכלנו זה לא נכון. אתה בטוח שזה נכון. תראה, איך לי שאלה, זה קשה, אבל זה אפשרי? או לא אפשרי? אם זה לא אפשרי, רגע, אם זה לא אפשרי, אם זה לא אפשרי. אם זה לא אפשרי, אז אין לי פתרון. מפה אתה רק למדתי משהו שאני בכלל לא שומע את עצמי עכשיו. כאילו כללי, בחיים, כאילו, לא שמתי לב לזה. לא, אתה שומע את עצמך חלקית. איפה שנוח לנו? חלקית. חלקית. בקיצור, ככה זה חלקית. ככה זה. גם זה כדי להצא לאכול, זה לא עושה כוסה. מה שתמיד אמרתי, אני רוצה לאכול את זה בראש. אתה יודע מה זה. זה לא כזה. נכון, כשאתה אומר. זה חוסר שאני חושב שהאוכל ימלא לי. אבל זה נכון. או אני רוצה להרגיש טוב עכשיו. אם אתה אומר